Когда бьешь, все пальцы сильно сжаты. То иначе ты просто их поломаешь. Так ты не маленький уже. Это не игра. אבא שלו היה מתאגרף, אלוף מוסקווה. יש לי הצעה בשבילך. במקום שתשב פה בכלא, יכול לבוא להתאמן אצלי. תחשוב על זה. תכניסי אותו למאגר שלנו. איך אתה משלם? הוא לא משלם עליי. הוא עבריין, אתה עושה פרוטקציות לעבריין. אל תתערבי לי בעניינים. תכניס אותו לפה! הפנתר השחור, ושאתה ג'ינג'י, זה לא אומר שאנחנו שונים. זהו, סבוד. תתבוא פסקין שונס. דווי! למה אתה לא מרוכז? דווי! תרד מהבת שלי. תמצא לך מישהי אחרת. מישהי עם המנטליות שלך. מישהי עם המנטליות שלך. חשבתי, אהבה זה יותר חזק ממוצא. אתה חזק מכסף, אתה חזק מכבוד. אם זה היה תלוי בי, הייתי מעיף אתכם בחזרה לרוסיה. מאמין בך. תחתם.